אוקיי, היי כולם. שמעתי שיש עדכון חדש לסוויץ'. יפה. בואו נעדכן ונראה מה... נראה מה... אוקיי, זה מהיר, עדכון מהיר. לפחות מה שאני רואה. נראה איך זה ישפיע על הסוויץ'. שמעתי שאפשר לעשות פה תיקיות, אז אנחנו נעשה את העניין. ניצור תיקייה. ליצור קבוצה. אני לצורך העניין ליצור קבוצה של משחקי פוקימון. זאת תהיה הקבוצה הראשונה. משחקים ודברים שקשורים לפוקימון. משחקים, טלוויזיה. אני מנסה לעקוב שלא לפספס שום דבר. אפילו דמויים. דיימונד פר, הנה ספורט בשילד, ארקאוס, פיקאצ'ו, יונייט, פוקימון הום, פוקימון קווסט, פוקימון טיווי. אוקיי, ניצור את כל זה. בוא נראה שלא פספסתי. ספורט ושילד, פיקאצ'ו ואיבי, גם דמו, ארקאוס, יונייט, פוקימון קווסט, פוקימון טיווי, פוקימון הום. יאללה, מגניב. פלוס פוקימון. וזה הצעות הוא נותן לי, אני לא מאמין שבמקום לתת לי הצעה לפוקימון, הנינטנדו סוויץ' לא מציע לי פוקימון. קצת מפתיע האמת, אם אני אומר את האמת, אבל אוקיי. אוקיי, זאת זה הראשונה שלנו, להוסיף עוד קבוצה. אני רוצה קבוצה למשחקי מרוץ נגיד, או משחקי מריו. אין די הרבה משחקי מריו, יש לי אחד לדעתי. בוא נראה מה עוד יש לי. מרוץ. נעשה משחק המרוץ. זה אולי נעשה תיקיית דמויים, אולי משחקי קלפים. דמו, כן, יש לי הרבה דמויים, הרבה דברים שקיבלנו חינם להתנסויות והשארתי, עשיתי אותם אחת כדי שאם יהיה לי את המשחק יום אחד אני אוכל לחזור לשמירה וכאלה. ויש לי איזה משחק מאות בנוסף חוץ משני אלה לסוויץ'. לא, אני יכול לעשות מריו כזה ומריו כזה. לא, גם זה פוקימון, אני צריך להוסיף אותו. אם אפשר להוסיף מותיקיה, משהו ששכחתי. טוב, נגיד כזה וכזה. פלוס. נקרא לזה רייסינג. או, פה רייסינג הוא נותן. יפה. אני אעשה תיקיית דמויים אולי, או משחקי קלפים. בוא נראה, יש לי כזה. או מקסימום נקרא לזה יוגיו, יש לי את שני אלה.
יש פה עוד פוקימון שפספסתי. תכף אנחנו נראה מה זה. אוקיי, אז נקרא לזה יוגיו. זה כמו שהם כותבים, יוגי. אם אני לא טועה, כן, מקווה שאני טועה. בכתיבה מקסימום אחר כך אני אתקן, יוגי הו. אוקיי, יפה. עכשיו כאן אני צריך להוסיף edit group, add remove software. או, יפה. עכשיו אני צריך למצוא עוד משחק. איפה זה? זה כזה, ואני מקווה שזהו. יפה. אוקיי, מה, לא עשיתי תיקיות בסוף? אופס. התיקיות האלה רק מופיעות בצד, זה לא באמת עוזר לי להתחיל לחפש משחקים שאני רוצה לשחק, אבל אוקיי, זה נחמד. נראה מה עוד. אולי נעשה תיקיית ארכייבת, דברים שארכיון, מה שבארכיון נשים בתיקייה הזאת. רגע, אלה משחקי אונליין, כאילו האונליין של הסוויץ'. נעשה תיקיית דמוים אולי. ארכייבת, ארכייבת, ארכייבת. יש פה הרבה ארכייבת. סליחה, נתחיל מההתחלה. אני לא מדבר אחר. זה כרגע הספורט. נעשה תיקיית אחר, אחר כך נעשה תיקיית דמויים ו... דמו ו... דמו ו... אונליין או משהו. זה דמו, אוקיי. כמו שאתם רואים, יש לנו הרבה דברים שהם באחד, אז האמת יכול לסדר לי הרבה סדר, אבל אם הכל גם ככה מופיע באופן לא מסודר, אז אני לא מבין למה צריך את זה כפול. כאילו אני יכול להבין שיש דברים שאני רוצה אולי לסדר. בכמה מקומות. אוקיי, כל זה. אוקיי, המון אחד. נקרא לזה אחד. רגע, תתריס זה באחי? לא, תתריס זה לא באחי.
פוטטריס. עכשיו בוא נעבור, נראה שהכל באחד. אני צריך להוסיף כמובן את פוקן ואת... מיסטרי דאנג'ן. לא, לא, נמצאים פה. אוקיי, מעולה. אוקיי, אז אלה הארכייב שלנו. אבל הם לא מופיעים. פשוט ללכת לפה לתיקיות, ואז ללכת לגרופס. זה לא הכי נוח, זה לא הכי מטורף ש... אני לא ציפיתי ל... ציפיתי למשהו טיפה יותר מעניין, אבל... זה גם איזשהו שידרוג, איזשהו משהו מעניין יחסית. טוב, יפה. אז שיהיה לנו בהצלחה עם העדכון החדש. מקווה שהם יביאו דברים קצת יותר, עדכונים יותר טובים. אבל מי יודע, אולי זה... אולי זאת הדרך לשינוי חדש, לשינוי מעניין. שינוי טוב יותר, אני מקווה. זאת התחלה טובה, התחלה שאני מקווה שהיא תהיה יותר טובה. טוב, אז עד הפעם הבאה, יאללה ביי.